ההחלטה לבחור בחיבור לכלבים כדרך חיים הייתה הטובה בחיי. הסיפוק להעביר את הידע, המקצועיות והתשוקה לאחרים היא שמניעה אותי. הלימודים מתקיימים בשני מרכזים כלבניים מקצועיים, ותיקים ומפוארים. אני ניב צדיק, עוסק כבר 25 שנה באילוף כלבים והכשרת מאלפים. רציתי להזמין אתכם להפוך אהבה ותחביב למקצוע. בדוגר תוכלו להתנסות בעבודה עם מגוון רחב של כלבים והתנהגויות. ריכזנו עבורכם את טובי אנשי המקצוע בתחום הכלבני על מנת להעניק לכם את ארגז הכלים המקצועי הרחב, המקיף והעדכני ביותר. אני מעיין, מרצה בלימודי כלבנות במכללת דוגר. אני אוהבת כלבים, אני אוהבת אנשים, ואני מאמינה ביכולת של הכלב לעזור לאנשים בתהליך הטיפולי. אני דריה, מרצה ללימודי כלבנות טיפולית במכללת דוגר. אצלנו במכללה מלמדים לא רק לפעול על אוטומט, אלא לחשוב, להבין את ההקשר הספציפי של האדם, וכיצד לעבוד בשיתוף פעולה ובצוות עם הכלב והמטופל בכדי לקדם ולשפר את תפקודו.